היית כבר במצב הזה בעבר. מה אתה עומד? ההופעה היום, ושוב אין לך כרטיסים. הנה אתה מתלבש, נכנס למכונית, נוסע. חוזר, אוסף את האישה, שוב נוסע. מגיע לאולם, מעמיד את המכונית בצד ליד קופת הכרטיסים. אל תשכח להפעיל וינקרים. אתה שוב עומד בתור, אולי יהיו כרטיסים? איזה בלגן. איפה אתה? חפש חניה. יופי, אתה עומד בתור להיכנס ממש בשנייה האחרונה. רגע, למה בלחץ? בוא נחזור אחורה. הנה אתה, שוב, היית כבר במצב הזה. ההופעה היום, ושוב אין לך כרטיסים. היכנס לאתר מגה לאן. בחר את ההופעה של היום. קנה כרטיסים באמצעות האתר למושב המבוקש. עכשיו, היכנס למכונית. סע. הנה, אתה מגיע לאולם. עדיין יש חניה. אתה עומד בתור הקצר למכשיר הכרטיסים של מגה לאן, אחד ממאות הפרוסים ברחבי הארץ. העבר את כרטיס האשראי וקח את הכרטיסים שרכשת. והנה, אתה נכנס להופעה. פשוט לא?